אתם מכירות את הפסוק כל דודי הנה זה בא. מה עושה אחרי שהוא מגיע? מדלג על הערים. מעולה. מה הפסוק הזה אומר? אז קודם כל יש לו פירוש שקשור לפרשה שלנו. כך מצאתי בדרושים של הרבי הרש"ב, מבוסס על מדרש, שכתוב שכמה שנים היינו צריכים להיות במצרים? 400. בסוף 210. ועבדו? והינו אותם 400 שנה. בפועל היינו רק 210 שנים, אבל למה 210? איפה הרמז לזה? כתוב רדו בהם בפרך. רדו. רדו זה 210. השם ריחם עלינו. והוציא אותנו... הוא חישב מהולדת יצחק. כן? עשה חישובים שהצטברו לרחמים מרובים שירדו לנו. בפועל היינו במצרים פחות שנים של סבל. אחד הפירושים שמביא המדרש זה ששלמה המלך אמר את זה על הדבר הזה. כל דודי, הנה זה בא, מדלג. הקדוש ברוך הוא דילג לנו על הקץ. שהיינו צריכים, איך אומרים, לשבת הרבה שנים במצרים, תחת העול של פרעה, תחת ההפרעה הזאת. פרעה זה אותיות הפרעה, פרה, והוציא אותנו קודם לכן. אז זה הפירוש הראשון. שהרבי הרש"ב מביא שם בשם המדרש. עכשיו אני רוצה... הם היו מוכנים לחכות עוד קצת עם הסבל של השיעבוד, אבל ישר היו מגלים, אז לא היו עוד גלויות. כן, כאילו היו עוד קצת. הכל זה. כן, הדברים... אבל איך אומרים שאם הם היו נשארים לא היה את מניבול? כבר היו כמו מצרים, הם היו ב-49, אני לא יכול לתרץ את כל המדרשים. ואת יודעת, יש הרבה דברים לדרוש את התורה. בפועל יש שיטה כזאת שאומרים שם במדרש, שכל דודי מדלג זה שהקדים להם את הקץ. זו שיטה ידועה. במקום 400 שנה היו 210, וזה הרמז, כל דודי זה בא מדלג, דילג. על הקל. אז הנה חכמנו, שמיים ראינו, הבנו אמרה של שלמה המלך, ברובד של המדרש זה נקרא. עכשיו אני רוצה לקחת את זה לרובד פנימי ועמוק של חסידות, כמו שאנחנו פה הרבה זמן כבר לומדים. אז אם אנחנו מדברים על דודי, מי זה דודי? השם יתברך, דודי זה אהובי. אהובי, כן. אז אם עכשיו אנחנו נדרוש את זה בפנימיות, אז יהיה כל דודי מדלג. הקדוש ברוך הוא מדלג. מה פשט הקדוש ברוך הוא מדלג? צריך להסביר. אז ידוע שהקדוש ברוך הוא בלתי בעל גבול. אין לו סוף. עכשיו, איך יכול להיות ממציאות שהיא לא מוגבלת בשום דבר, שיהיה עולם גשמי שיש לו נפח, יש לו איך אומרים, כן, יש לו חומרי. אז אומרת הגברת פה, אסתי, הרבה שנים לומדת חסידות, זה נקרא צמצום, נכון? זה נקרא צמצום, זה יש מושגים, כן, בגדול צמצום. הקדוש ברוך הוא בא והוא צמצם את עצמו, ואחרי הצמצום הזה יכולה הייתה להיווצר מציאות גשמית. זה בדיוק מה שהארי הקדוש אומר בכתבי הארי. כתוב שבהתחלה היה אור אין סוף מלא את כל החלל, ואז הקדוש ברוך הוא סילק את עצמו, כי זה הוא מגשם את זה, אבל זה בדברים רוחניים כמובן, לצדדים, ואז נהיה חלל בתוכו. ואז הארי הקדוש אומר ששם הוא המשיך את הקו, ובתוך כל הקו יש את סדר ההשתלשלות מהעולמות הכי נעלים עד העולם הזה הגשמי והשפל, עולם הקליפות והשריט האחר ברובו. אז אוקיי, אז בתוך כל זה, למה היו צריכים את הצמצום הזה, שזה הפתרון? קפצנו ישר לפתרון. כי תדעו לכם שבהדרגתיות לא ניתן להגיע ממציאות אינסופית ובלתי מוגבלת למציאות מוגבלת. הרי תמיד אם אני אלך אחד ואני אתאמן, אני אהיה בשתיים ואני ארוץ מרתון 42, ואחרי זה גם 100 קילומטר יעשה מסע 300. אוקיי, נו, אבל בסופו של דבר אני מתקדם. אבל תמיד אני מתקדם בתחום המספרי. המיליארדר הכי גדול, יש ערך לכסף שלו. אפשר לדעת כמה זה, ולא משנה, תמיד הוא יגדל, יהיה לזה כמות, יהיה לזה מספר. אז זה לא יעזור, אי אפשר להתקדם ממציאות מוגבלת למציאות בלתי מוגבלת בהדרגתיות. זה לא ניתן. ולכן הגענו ישר לפתרון של שלמה המלך, שזה רומז בדברי חסידות עמוקים. כל דודי
מדלג, הקדוש ברוך הוא לא הלך בסדר בהדרגה ממיליון לאלף, למאה, לעשר. הוא עשה דילוג, שבלשון החסידות, מה נקרא הדילוג? את אמרת קודם. צים? צמצום. זה דילוג. כי ברגע שהקדוש ברוך הוא, מה זה צמצום? צמצום, זה דמיינו לכם, נותנים לזה כמה, לדוגמה, יש צמצום שבין עולם האצילות לעולם בריאה, יצירה, עשייה. הצמצום הזה זה צמצום מסיבי מאוד, זה נקרא פרסה. למה הוא כל כך מסיבי? כי עולם האצילות זה מלשון אצל וסמוך לקדוש ברוך הוא. שכינה שורה בו בגלוי. לעומת זאת, עולמות בריאה, יצירה, עשייה הם עולמות נפרדים. אז בין איך הגיעו מהאצילות לעולמות נפרדים, אז עוד פעם שם יש פרסה. הפרסה הזאת היא מכונה בספרי הקבלה, יש לה צמצום מאוד מאוד עבה. לדוגמה, אתן לכם משל הדבר הזה, כמו שיש שמש מאוד מאוד חזקה, שאי אפשר לצפות בה, ואז אני אבוא ואני אשים מסך שחור, ודרך המסך השחור יהיו קצת קרניים של אור שיוצאות אחרי המסך השחור, המסך מאוד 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 עבה, וזה יישאר האור האלוקי הקטן כביכול, זה נקרא אור שאחרי הצמצום. אז אין פה הדרגתיות, יש פה למעשה פרסה. עכשיו, מעבר לפרסה הזאת יש צמצום הראשון שנעשה, שאמרנו שאור אין סוף מלא את כל החלל והשם צמצם את עצמו, זה הצמצום הכי גדול, זה הצמצום הראשון. זאת אומרת, זה כל דודי, למדנו משהו עמוק ששלומי המלך אמר, כל דודי הוא הנה זה בא, הוא מדלג. כי בהדרגתיות אי אפשר להגיע מעולם אינסופי לעולם מוגבל, רק בקפיצה ובדילוג. והפירוש האחרון שאני רוצה לומר לכם על כל דודי זה מדלג, זה ביחס לתורה. זה גם פירוש שהרבי הרש"ב אומר שם בהמשך. אני ממש מדבר איתכם דברים עמוקים של חסידות, מאמר חסידות שלמדתי בבוקר, המשך של הרבי הרש"ב. היה איזה בוקר אחד נחל הרוח טובה, ככה קרה, לא קורה כל פעם. ושם במאמר הזה ראיתי את כל הדברים האלה. דברים עמוקים מאוד. והפירוש הנוסף זה פירוש של מתן תורה. כל דודין איזה בא מדלג על הערים. הערים זה מתן תורה בהר סיני. וכאן אנחנו גם נלך ונאמר את אותו דבר. הרי מה קורה שיהודי מקיים מצווה? הוא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, מצווה מלשון צוותא וחיבור. אוקיי, אבל איך יכול להיות עוד פעם מנברא גשמי שהתחבר עם הקדוש ברוך הוא שהוא לא מוגבל בכלום? אז נעשה פה את אותו דילוג, כל דודין איזה בא מדלג, הקדוש ברוך הוא דילג את עצמו וכביכול כתב את עצמו ונתן לנו את עצמו בתוך התורה שבעולם הזה בהר סיני, מדלג על הערים. אבל בסדר השתלשלות, לא יכול להיות כזה דבר. לא יכול להיות שנברא ידליק ויברך על נרות שבת ויגידו לו, אוי, עכשיו השכינה אינסופית שורה עליך, אתה לא רואה עכשיו, תראה לעתיד לבוא, אוקיי. איך יכול להיות כזה דבר? זה יכול להיות בגלל שהקדוש ברוך הוא, גם כשהוא בא ונתן לנו את התורה, הוא נתן לנו את התורה כפי שהיא בעצמותו התברך. זה לא תורה של פשרות. שמה בתוך התורה, אנוכי השם אלוהיך כתוב, אנא נפשי, תווית יאווית, אני את עצמי כתבתי ונתתי. אז אין פה פשרות. אז איך אפשר לקבל את זה פה בעולם? רק בדילוג. וזה הפירוש האחרון, שזה קשור גם כן, כל דודין איזה בא, מדלג על הערים. בנתינת התורה היא ניתנה לנו גם באופן של דילוג. זה שלושה דברים, קיבלתם שלושה פירושים על כל דודי איזה בא. מה אתם אומרות? בוא נסכם אותם. בוא נסכם אותם. פירוש ראשון. טוב, אתם עכשיו בוא נראה מי זוכרת. כאילו אני לא זוכר. זה היה פירוש שני. זה היה פירוש שני. פירוש ראשון זה פירוש של, אני אזרוק לכם בראש, נראה באמת, נעורר אצלכם את הזה, זה פירוש של מדרש. שהמדרש אומר שהיינו צריכים להיות 400 שנה עבדים, והיינו, אז כל דודי מדלג הראשון, זה דילג לנו מ-400 ל-210, הכחיש לנו את הקץ. עכשיו כל דודי, הנה זה בא מדלג השני, אמרנו, על הצמצום הראשון, שזה אי אפשר ממציאות אינסופית למציאות מוגבלת בזה. וכל דודי, הנה זה בא שלישי, פירוש שלישי. קבלת התורה מדלג על הערים, שהתורה היא אינסופית והיא ניתנה פה בעולם מוגבל, זה חייב להיות דרך של דילוג.
ושאנחנו נקיים מצווה ונתחבר עם, עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. אז גם בשריעת הקדוש ברוך הוא פה בעולם וגם נתראה תורה נוסף. אמן. היה צמצום. אתה מצפיית בונטרה, אין? יש. מאין יש? מה זה שצייף דילוג? אי אפשר, אי אפשר בהדרגה, אבל אפשר לדלג. למה אי אפשר בהדרגה? אני אסביר, כי תמיד בהדרגה, אם הולכים למציאות מספרית, היא אף פעם לא תגיע למציאות בלתי מוגבלת. הרי תחשבי, את מתחילה לספור עכשיו. תתחילי לספור. אין לא משנה איזה מספר את תגיעי, תמיד את לא תגיעי משם למציאות בלתי מוגבלת, זה משהו אחר. אין. כן, זה מבחינה, אין קשר בין מציאות בלתי מוגבלת למציאות שיש לה ראשית ואחרית. אין, זה או נפח וחומר. יפה, אז בשביל ליצור כזה דבר, מאין ליש, זה בדיוק מה שאת אמרת, במילים שלך מאין ליש, זה חייב להיות בדילוג וקפיצה, בלשון החסידות, בצמצום. מסיבי, שזה צמצום ראשון, רק שהוא, שאנחנו מסבירים, הרבי הרשב"א, ביופי שבזה, שהוא לקח את דברי שלמה המלך, והוא הסביר אותם בכל הרובדים העמוקים שלהם. שזה מתייחס גם ליציאת מצרים, זה מתייחס גם למתן תורה, זה מתייחס לחשבון, זה מתייחס גם לדברים עמוקים מאוד. ככה הוא אמר, וגם אצלנו בנפש, תדעו, הוא אומר שם במאמר, שכל אחד יש לו אותיות שם השם. הרי כל דודי זה בא מדלג, אז הקדוש ברוך הוא דילג ונהיה חלק מאיתנו. אז הרבי שם מסביר שלמעשה מה זה אותיות שם השם אצלנו בנפש. יוד זה חוכמה. חוכמה, לכן יוד זה האות הכי קטנה. כי היא, מהי החוכמה? היא הברק המבריק, היא נקראת בחסידות. זאת דוגמה, בן אדם יש לו רעיון, אני רוצה לפתוח שיעור תניא. רעיון טוב. עכשיו, איך הוא יפתח שיעור תניא? אז הוא בא לאשתו, אשתו אומרת, אני אכין את העוגה. הוא בא לגבאי בית הכנסת, הוא אומר לו, אני אתלה לך מודעה. הוא בא לזה, ישר יש לו כבר, מתחיל לקרום גידים, הרבה רעיונות. זה איך זה נקרא? זה כבר לא חוכמה. בינה. זה נקרא בינה. לפרק את הרעיון הגולמי. לפרטים. לפרטים, אז זה ה', כי ה' היא יותר רחבה. י' זה החוכמה, ששם השם י' זה חוכמה, זה הרעיון שהוא תניה, ה' זה כל הפרטים. עכשיו, מה זה וב? וב, תדעו לכם, גם שבן אדם, עד מחר יש לו כבר את כל הפרטים. הוא רוצה לעשות שיעור, כבר יודע איפה הוא יעשה את השיעור, הוא כבר תלה את השלטים ואת הכל. בפועל ללכת עם היד לתלות את השלט. זה כבר עוד שלב. זה חסד. צריך ללכת בפועל ולעשות מעשים. להמשיך את זה למטה במידות. להתעורר, לדבר עם אנשים. זה גילוי של המידות כלפי חוץ. אתה צריך להרים טלפונים, לעשות, לפרסם. ואז בסופו של דבר, המעשה בפועל ממש, אחרי שהורידו את זה לעבודת המידות, זה ספירת המלכות. נתינת השיעור, מסירת השיעור. כן, מסירת השיעור, מלכות. אפשר גם כן יותר, אני נתתי את זה, אפשר לפרש את זה בהרבה אופנים, אבל הרעיון הוא שזה שם השם בגוף שלנו. יוד זה חוכמה, ה' זו בינה, וו זה המידות, כיוון שוו זה גימטריה 6, ויש לנו שש מידות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, חוד ויסוד, והי אחרונה של שם השם, זה מלכות, אצלנו שזה הקבלת עול. קבלת עול. אז כל אחד בנפש שלו, יש לו שם השם, כי כל דודין הזה בא, מדלג, הוא דילג גם עד הגוף של כל אחד מאיתנו. יאללה, בוא נשיר שיר.